תשעה באב שחל בשבת. כמובן, בשבת אין אבלות. דפרסיה. לכן מותר לאכול בשר, מותר לשתות יין, מותר לשיר זמירות, מותר ללמוד תורה, מותר ללבוש בגדי שבת, וכן הלאה. אמנם אשכנזים מחמירים טיפה, כי זה בתשעת הימים. הספרדים לא מחמירים טיפה, כי זה לא בשבוע שיכול להיות בשבת. אין שבוע שיכול להיות בשבת. אז זה כתוב ברמה, לא ללבוש בגדי שבת. אבל המשנה ברורה אומר שלא נהגו לכם. יכול להיות שפעם בגדי חול, בגדי שבת, אותם הסמרטוטים. בגמרא כתוב תלמיד חכם, הוא לובש אותו בגד שבת וחול, אלא שבחול הוא מקפל אותו, שיהיה לו נוח, ובשבת הוא משתלשל עד הרצפה. על כל, פנים, לא נהגו. האם מותר להתרחץ לכבוד שבת? כן, אפשר להתרחץ. רגיל, זאת אומרת יום שישי, מים, סבון, שמפו, דברים כאלה. סוגריים. אשכנזים שלא מתרחצים בתשעת הימים, ספרדים יש מנהג כזה, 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 או לא משנה, מי שלא מתרחץ תשעת הימים, אבל הוא מזיע, ויש לו צער. אם זה צער, מותר להתקלח. קצר ולעניין, מים פושרים, מותר. כי זה לא רחיצה של תענוג, זה רחיצה של סילוק צער. אגב, אותו דבר, מי שיושב אבלות שבעה. וכי מי שעובד ברפת, בקיבוץ, בתשעת הימים, הוא מסריח ריח פרות, אז הוא לא יתקלח. ודאי שהוא יתקלח. ובימינו אנשים, וגם איסטניס, משנה ברכות. הלא למתנו רבינו שיאבל אסור לאחוז, אני לא כשאר אדם, אני איסטניס. רגיש. בימינו, כולם איסטניסים. כולם. כמעט כולם. ערבים הם לא איסטניסים. הם לא מתרחסים. פעם היו מתרחסים כל הזמן, היה חמם, היה זה. לא מתרחצים. האירופאים מתרחצים. לא כולם, אבל זה. פעם האירופאים לא התרחצו. מלך צרפת, הכי מפואר, לואי 14, התרחץ כל חייו שלוש פעמים. פעם כשהתינוק נולד, טקס הטבלה. טקס, מה שדומה לבר מצווה, אחרי שהוא מת. מטורפים. נשים לא התרחצו. אמרו שהרחצה זה מוריד את היופי של האור. השערות, הראש גירד. אז היה להם איזה מקל עם שפיץ, תחת הפה הנוכרית גירדו. מטורפים לגמרי. ארמון ורסאי, שהוא ארמון הכי מפואר בעולם, אין שירותים. היום ודאי יש, אז לא יש שירותים. מלוכלכים. אישה סיפרה לי, יהודיה, הגיעה לזה עיר, לפני הרבה שנים, לא היו מקלחות בבית, זה היה בית המרחץ, שאלה את השכנה ממול, איפה בית המרחץ? בית המה?
המרחץ. מה זה בית המרחץ? מקום להתרחץ. מה, יש עם מתרחצים? כן? את לא מתרחץ? לא, הנה, אני נקייה. לא התרחצתי כל החיים. חיפשו, מצאו בית המרחץ, הגויה לפתה אותה, אמרה, דווקא נחמד. גם אני אלה. אני זוכר את הבדיחה. אחת חוזר הביתה, מבית המרחץ. אומרת לו, אשתו איך בית המרחץ. נפלא, נפלא. רק איבדתי את הסוודר שלי. אחרי שנה הולך עוד פעם לבית המרחץ. אומרת לו, אשתו איך היה? נפלא. מצאתי את הסוודר. נבשתי אותו תחת החולצה. אנשים היו מלוכלכים. אבל עכשיו אנשים מתרחצים. כל יום, אפילו פעמיים ביום. אז אדם הוא איסטניס. אז זה לא משנה, אשכנזי, ספרדי, מה שאתה רוצה. אפשר להתרחץ גם בתשעת הימים, גם אבל, אבל מהר ופושר. כן. עם סבון ועם שמפו. הבנו, כן? גם נשים. מה? לא שומע, לא אומר. האם נשים? מה זה משנה גברים נשים? מה ההבדל גברים נשים? אמרנו, בגלל איסטניס. גם נשים. איסטניסיות. לנשים. אני הרגישות. מים פושרים זה טוב לכולם. אין נשים כל כך רגישות שלא יכולות מים פושרים. לא להגזים. יש אפילו שאוהבים להתקלח במים קרים. זה מריץ את הדם. סיכום. שבת רגיל. ליל שבת רגיל. השאלה היא בין השמשות. בין שבת לתשעה באב. כי בין השמשות זה גם שבת וגם תשעה באב. לכן צריך להחמיר בשני הכיוונים. צריך להחמיר לא לאכול, לא לשתות, לא להתרחץ, וצריך להחמיר ללכת עם בגדי שבת, ללכת עם נעלי שבת וכן הלאה, בשני הכיוונים. אז מחליפים בגדי שבת חיצי את הכוכבים, מורידים נעליים חיצי את הכוכבים, אלא אם כן זה לא ניכר. יש נעלי תשעה באב כזה, איך קוראים לזה? כזה כמו התעמלות. נעלי? נעלי בד? איך? נעלי ספורט. שזה עולה 600 שקל. יש גם אנשים בשבת הולכים נעליים האלה. אז אין בזה סימן. אז רגע, אז כתוב בשולחן ערוך, מוריד את הנעליים בבית הכנסת, ממלא כל בית הכנסת נעליים. זה ביזיון בית הכנסת. מה ישימו בחוץ, מה אתה רוצה? אלא מה שעושים בהרבה מקומות, מוצאי שבת, הולכים הביתה, נעלי בית, נעלי תשעה באב, בגדי תשעה באב, לוקחים קינות וחוזרים לבית הכנסת. זה לא דחוף. כן. גם קרים אסור, כי גם קרים זה תענוג, אבל מי שסובל יכול... סילוק צער, זה לא תענוג, זה סילוק צער. הדלקת הנר ידוע, הבדלה, לא עושים הבדלה על היין, כמובן, ולא על הבשמים, כמובן.
אלא רק בורא מורה איש. מושא איתי שווה, הבדלה. על היין, בלי בסמים כמובן, כי מסמים זה רק מושא שבת, ובלי נר, כי כבר ברכו. מה הדין יוד באב? אין. כי כל שנה יש דין יוד באב, יש דברים מותרים מהבוקר, בצהריים, אחרי הצהריים, שיטות שונות. השנה אין. טוב. כן. מתי אומר את ההבדלה? עם הגפן או עם הנר? הוא אומר הבדלה על הנר מוצאי שבת, והבדלה על היין מוצאי תשעה באב. לא, רק בורא מורה אש. רק בורא מורה אש, ועד על הגפן גם אומר המורדים? לא. מוצאי שבת, רק בורא מורה. ומוצאי תשעה באב, הבדלה וגפן. מה? כן. שמוכר לאכול בתשעה באב, אז הוא עושה הבדלה? כן, מי שמוכר לאכול בתשעה באב, עושה הבדלה. כן. על מה דיברנו? כן. יש לנו אורח חשוב, מזמן לא היה, ממפלגת נועם, מפלגה חשובה מאוד, דווקא אתמול במקרה, אין מקרה, כתבתי מאמר על מפלגת נועם, בפעם הקודמת כתבתי כל כך הרבה מאמרים, שזה הסתבר לעשרות עשרות מאמרים, אפשר להוציא ספר, מי שרוצה יוציא ספר. מאמר שכתבתי אתמול, זה הכתב יד הקדוש, כנראה בינתיים כבר הודפס. אנו רוצים מדינה יהודית. אנו רוצים מדינה יהודית, אנו, כלומר כל העם היושב בציון. רובם של רובם באופן מודע, מיעוטם באופן לא מודע, הגנוז בנשמה. אלפיים שנה חלמנו על שובנו לציון, כדי שתהיה לנו מדינה שלנו, לא מדינה יהודית, ערבית, נוצרית, מוסלמית ועוד, אלא מדינה שלנו, מדינה יהודית. אנו מכבדים את הערבים, אנו רוצים טובתם של הערבים, אך הם לא יקבעו לנו בתוך מדינתנו. אם הם רוצים מדינה משלהם, מה טוב ומה נעים. יש להם 25 מדינות, בשטח פי 500 שלנו, אבל לא אצלנו. ואינם יכולים להיות חלק מממשלתנו. ומי שמקיימים ממשלה יחד איתם, מעידים על עצמם שהם מבולבלים. לא אמרנו רשעים מרושעים, אלא מבולבלים על כל הראש. ששכחו מה זה עם ישראל, מה ההיסטוריה שלו, מה הופיע הלאומי שלו, על מה הוא מסר נפשו, בכל ייסורי התולדות שלו. הם שכחו הדבר הכי פשוט בעולם, דבר שקורה לפעמים מרוב לחצים. אז יש להזכיר את הדברים הפשוטים. יישר כוחה של מפלגת נועם, החוזרת על הראשונות. מי אנחנו? מה חיינו? מה ענייננו? מה תקוותנו? אנא קרא את שירת התקווה בנוסחה המלא ותמצא שם מדינה יהודית, מדינה חמושה בקודש עליון. מדינה יהודית, ביטוי כל כך יפה של הרצל החוזה, יודנשטאט, זה Jewish state, l'état juif d'yiddish et medine l'cha ou l'kulanu medina yehudit ze ha'imnon ha'loumi shelanu aleinu l'shaber hu imnon ze be'mamar acher ad kan feget nam efo orach ha'chashuv hine